לידות כאן מוקד 100. שוט בנק ברחוב אלתרמן. מי קרוב לאירוע? 43 קיבלנו בדרך. 43 קיבלתי בדרך. משטרה שלא מדברת, קרן? מדבר נדב, אני ממש חייב עזרה. ניידות תמתינו. כן, אדוני, איך אני יכולה לעזור? תגידי, אני מתלבט, מתי נכון להעביר את הילד לבוסטר? בן כמה הוא? בן 17. טריו. הוא אמנם גדול גדול. חדש, למידע ולבירורים מתקשרים למוקד 110. את מוקד 100 שומרים לדברים הדחופים.